בוקר טוב, עולם שטוח 12. טוב, אני רוצה היום לעשות משהו טיפה חדש, או שונה ממה שאנחנו עושים, מה שאני עושה לאחרונה. איך אומרים, להביא הוכחות ומכות ועניינים ולהתווכח וטרולים ועניינים וטייסים וטיסות לירח ואופק 13. אתם יודעים, כל החשיפת, איך נקרא לזה, הונאות של איך אומרים, של הגלובהדיאן, כמו שאני אוהב לקרוא לזה. היום אני רוצה להראות לכם פוסט, איך אומרים, פוסט נפלא, לא פחות, שמדבר על נושא שכבר הוא נמצא פה אצלי בערוץ, איך אומרים, אגדות או משהו כזה, איך אומרים, פנטזיות ואגדות או משהו כזה, פלייליסט אצלי, אני אפילו לא שמתי לב, לא שכחתי. ושמדובר על הנושא שאנחנו נדבר פה עכשיו. אבל אתם חייבים לראות, הפוסט פשוט משלים לכם כל שאלה וממלא את מוחכם בדמיון. שזה פשוט משהו שאנחנו צריכים להכיר בו. הקסם של העולם. How the trees are fibers, and for some reason this shows the true color. A big chunk of this just fell off. See part of the grain. This is the way the fiber. זה אבנים, כן? אנשים עומדים על איזה שהם צוקים של הערים, ואני לא יודע מה איתכם, אבל לי זה נראה כמו עץ. רק מפלצתי בגודלו. Fibers are right here. See? Hold on a second. And you see it's nothing but wood. Okay? So we're going to go down over here and I'll show you a little more. Okay? See here. And at an angle. Okay? All this, everything. This whole mountain in a 100-mile radius. I'm right over here. רואים על הדרך יעני שהוא הולך שזה נראה כמו עצים. חייבים לשים לב לזה, זה מדהים. שימו לב לאבנים, לא לעצים המפוזרים למטה. שימו לב להר. You see, this looks just like freshly chopped wood. אשכרה, כאילו עכשיו, איך אומרים, עם גרזן, איך אומרים, עץ. מטורף. We peeled a piece off of there. This is what we see. This is the wood. See that? That's just got the moss on it. And all this here, all the way back up in here, I'll show you that in a second. You come right here. And you see, well, pull a piece off here. It's just wood. It's so crazy. All this. And then you go right over here. See? This is the fresh stuff. This is what we see. Oh, she grew. Go over here. Part of the source tree. חסר פרופורציות הדבר הזה. עכשיו אני אומר, הבנתם את הקטע, זה הקטע. אני אומר, בואו ננסה עכשיו לגרות את הדמיון. אני שואל אתכם. כן? אוקיי?
זה לא עץ ענק שאנחנו בחיים לא רואים היום כזה עץ. אוקיי, אז ששם מתחילים לשאול את השאלות האלה, כן? זאת אומרת מה זה הדבר הזה שאנחנו רואים פה, העצים האלה? זאת אומרת שהם היו קיימים על הארץ, והיה מה שקוראים לזה צמחים לפחות או עצים ענקים. מה, זה תופעה של, איך נקרא לזה, לבה? אתם קוראים לזה? תופעה של לבה שהיא בדיוק יצאה מדויקת, כמו בול עץ אדיר, זה אנשים למי שעוד לא קלט, כן? מה עוד יש לנו כאן? יש הרבה שאומרים שהדברים האלה זה עצים כאלה מטורפים בגודלם. חתוכים. עכשיו, בוא, אני יודע שלפעמים הדבר הזה יוצר קוגניטיב דיסוננס קשה מאוד, כי אתה אומר לעצמך, באמת. לא, זה כמו שאומרים, זה מכתש, לא, וזה אמרו לי בנאסא, אולי זה מטאוריט שנפל. חבר'ה, טוב, איך אומרים? את זה אנחנו מכירים כולם מהסרט של שפילברג, אתם זוכרים אותו, מפגשים מהסוג השלישי או לא יודע מה. מבוסס על כל המדע הבדיוני, אתם זוכרים, של כל 100 שנה האחרונות. וההר הזה כביכול היה ברקע, אבל זה הר שמחביא בתוכו סוד מאוד גדול. זה נראה כמו איזשהו, איך אני אגיד את זה, לא יודע, איזשהו שיח ענק או עץ ענק חתוך למעלה, שזה הדבר אולי שצריך לתת עליו את הדעת, שראינו את זה גם שאנחנו תכף נראה ורואים את זה כמו שבמכתש הקודם, זה כאילו חתוך למעלה, או הבול עץ שראינו הראשון, שזה בכלל קטע, זה גם כן חתוך. מעניין ההגבלה הזאת. אתם יודעים, פתאום אנחנו רואים דבר כזה. תדמיינו שיוצא מהאדמה פה כלפי מעלה עץ אדיר, גודל של. אנחנו נמלים בעולם הזה. אנחנו בגודלנו הנוכחי. זאת אומרת, כאילו כל העולם מתחלף אנחנו כולם מיניאטורים עכשיו. עכשיו, זה לא משהו שאני אומר את זה ואני הוזה או משהו. אין הסבר אחר לתמונות האלה. עץ חתוך, מי שלא רואה לא רוצה לראות, כן? אני יודע שזה לפעמים קשה, וכל מיני, איך אומרים, שאריות שלפעמים בטח השתמשו בזה לקריאת כל מיני דברים. זה נראה כמו עץ, גם זה אותו דבר בטח. זה בכלל, אני, איך אומרים, אני לא יודע מה איתכם, אני מזהה פה את הגרזן שדפק את המכה כדי לחתוך אותו לשתיים ובסוף זה לא קרה, או לחתוך אותו באמצע, קוראים לחתוך צ'יפ. עכשיו, זה עץ ומישהו חתך אותו בסיכומו של עניין. זה הר אדיר. לא, מה שאני אומר זה לא פנטזיות, זה משהו שאנחנו רואים בתמונות האלה. דרך אגב, המקומות האלה אמיתיים לגמרי, כן? התמונות של הכדורים המעופפים בחלל זה לא אמיתי. זה אמיתי, זה קיים, כן? יופי. זה גם, וואו, חתוך. זה לייטהאוס, איך אומרים? מגדלור. מטורף. כן? מי שלא מבין, זה כמו חתוך. ופה היה עצים כלפיהם, זה היה המשך, זה העצים, 3. אתם יודעים, כמו שיחים שצומחים 1, 2, 3 והופכים לעצים, אבל בגודל מקרו. עכשיו, זה מדובר על הארץ, זאת אומרת, אצלנו זה מתבטא כהרים, כן? השאלה שלי, כן, אשכרה, אני כבר מתחיל לעוף עם הדבר הזה, השאלה שלי, הערים האלה, שאנחנו רואים אותם היום כמו שהם, באיזה תקופה מקבילה שבטח מתרחשת גם היום,
הם באים כאילו, מאיזה נבחי ההיסטוריה הם באים הדברים האלה שמתבטאים אצלנו כהרים. זה, איך אומרים? It blows my mind, יעני, תוך הראש, איך זה ייתכן? הרי אי אפשר לבוא ולהגיד, לא, זה הכל... מה, לכל תמונה אתם מוצאים הסבר, ואתם הולכים לכל תמונה גיאולוגית, כן? ואתם תחקרו ואתם תגידו לי שכולם זה בעצם לא עצים חתוכים למעלה, אלא מה? מה תגידו? אתה הוזה. אני הוזה? אני רואה את מה שקורה פה. איך זה נראה? אני רק אומר איך זה נראה. ואם אני מנסה להתפלסף על איך זה נראה, אם אנחנו מנסים למצוא לזה באמת הסברים הגיוניים, אז היו פעם ענקים, או יש ענקים על הארץ. צמחים ואני מניח גם חיות, כן? גם את זה רואים זה בכלל גם כן. וואו, אני יכול... שימו לב על האגמון הזה, שזה כמו שלולית, וזה בטח אגמון לא קטן, וההר האדיר הזה זה עץ. תעבירו את זה במוח בצורה פתוחה, זה בלתי נתפס. פה זה בכלל, רק הקליפה נשארה, אני לא יודע מה איתכם, זה... אין הסבר אחר לדברים האלה. עכשיו, לנסות לדמיין האם זה משהו, איך אומרים, שהיה קיים פעם בתקופות של, לא יודע, אנחנו מדברים פה על מאות, אלפי, או אם לא מיליוני שנה אחורה. סיבים של סלע, כן, שהם סיבים של צמח. מי שבודק את זה בתמונות ממעבדה של צמחים, מיקרוסקופים ועניינים, זה המבנה של סוג של צמח, רק אדיר בממדיו. אדיר בממדיו, זה לא בסקלות שלנו היום, אנחנו כאילו במקום אחר. כאילו אנחנו במקום אחר, והתפאורה שלנו זה עולם נשכח. זה התפאורה של העולם שלנו היום. כאילו, העצים, אולי כדי אולי כדי לתת יותר מרחב, אם אנחנו יותר קטנים והעצים יותר קטנים, לדייברסיטי, או איך אומרים, למגוון הבלתי ניתן לתיאור שבעולם הזה הוא רצה שיהיה יותר מקום לכמה אפשרויות אחרות. השתבח שמו לעד בורא עולם, אני לא יודע לחשוב יעני אפילו למה התכוון המשורר, כמו שאומרים, ומה אנחנו רואים פה, כן? יותר מדי דומה. אני לא יודע. עכשיו, זה לא נגמר הדבר הזה, כן? תשימו לב. כן? זה עץ שלנו, למי שלא מבין. לא, זה מדהים, אני יודע, זה מדהים אותי כל פעם שאני רואה עוד תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה. זה פשוט... אני לא יודע איך אתם מסבירים את זה. לא הבנתי מה יצא, לא יודע מה, מתוך האדמה, חתיכת בגובה של הר כזה דק, איך הוא בגלל להתגבש לצורה כזאת כדי לעלות לגובה של הר? שוב, זה בטח איזשהו צמח שהיה, צמח, או לא יודע, אין לי מושג. וגם כן דברים שנראים כעצים. זה טוב. I rest my case. איך אומרים? אני לא יודע, אני מאוד נהנה לראות את התמונות האלה, כי זה לא יעזור כמה שנהפוך את הגרב לתמונות חד משמעיות. אי אפשר לשטוף החוצה, איך נקרא לזה, בתירוצים, את כל התמונות. אתם יכולים אולי בצורה הגיונית 1, 2, זה בכלל. רואים את הסיבים של העיגולים של השנים של העץ הזה. עכשיו, לחשוב שעץ כזה, זה הר, כן? אני חושב שהקוטר שלו, אם הבנתי את זה, זה 300-400 מטר הדבר הזה.
מטורף, אני כבר לא יודע מה להגיד, שימו לב, זה גם כן. את זה רואים בצמחים, למי ש... איך אומרים, מתעמק קצת. בוטניקה, כן, או לא יודע איך קוראים למקצוע. זה, אני לא יודע אם זה, או שיצאו את זה למושג, אבל זה ברור. אנחנו רואים גם שזה צורות טבעיות, לא צפויות. כמו שבורא עולם ברא לנו את העולם, כל שנייה שונה לגמרי. אותו דבר לגבי יצורים חיים אחרים, כן? מדהים. לא נתפס. הגדלים, הנה עוד פעם ההר הזה, הגדלים של הדבר הזה. וואו. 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 זה מדהים, יעני. וואו. זה בכלל, אני עוד לא הגעתי עד לפה כבר עם הפוסט הזה, כבר איך אומרים, באתי לעשות את הסרטון אחרי שהתחלתי לרפרף אותו. בול עץ. עכשיו לדמיין, אם בול עץ כזה נחתך בצורה כזאת, זאת אומרת שהיה כוונה בלחתוך אותו בגודל הזה, זאת אומרת שיש, היה טיטנים על הארץ. טיטנים, יעני, גובה של, איך קוראים לזה, של קילומטר, או גובה של כמה מאות מטרים, אשכרה. כמו באגדות לא יודע מה, זה לא נתפס, לחשוב על זה אפילו. אני, לפני שידעתי שהעולם שטוח ולא בתנועה, שגיליתי את העניין ובדקתי אותו במין הזה, אולי הייתי כבר לפני כמה, איך אומרים, תמונות, הייתי אומר, נו באמת, על מה אתה מדבר? לא על מה אתה מדבר, אין לזה, זה לא משתמע לשני פנים. עכשיו זה תמונה אחרי תמונה, אחרי תמונה, אחרי תמונה, אחרי תמונה, אחרי תמונה. העץ בזווית, נגיד. יואו. מה, הכל CGI כאילו? איך אומרים, זה, התירוצים נגמרים מהר מאוד כשרואים דבר כזה. עץ שלנו, עץ ההשראות שדיברנו מקודם. זה בכלל מדהים, כשעצמו זה עץ בעצם גם כן שיכול... אנחנו מכירים את זה מהטבע שלנו היום. זה בכלל גם כן. סוג של עץ, מוחבא שם בתוך הסלע. עץ מבפנים מול חלול. בגדלים עוד פעם. זה בן אדם, העץ הוא, איך אומרים, כתרים של מאות מטרים. מטורף לחלוטין, זה בכלל, אני לא רוצה לתח איזו שכונה אווירית. מה רשום פה? זה 3.600 קילומטר. אתם מבינים? זה הגודל של הדבר הזה. הדבר הזה, בהערכה גסה שאני ראיתי כשחקרתי את הנושא, יכול להגיע ל-20 קילומטר גובה. זה נושק לרקיע. בלתי נתפס, יעני. זה בכלל, וואו, וואו. משהו, יעני, זה מדהים. עכשיו, זה בארגנטינה, אני חושב, שיש דבר כזה. עכשיו, זה פלטה. חתוך, יעני, כאילו... בגדלים של 3 קילומטר, 4, זה... הנה, זה גם ראינו אותו מקודם. מקווה שזיהיתם אותו, יש לי צילום טוב. זה עוד אחד. קבור בתוך העשב, אבל ברור לעין, זה בכלל חבל על הזמן, עד לעננים, שלא נדבר על גודל,
מפה והלאה עוד היה לו איזה קילומטרים למעלה העצים האלה. מה זה קילומטר? 20-30 קילומטר למעלה, הגובה של מטוסים שלנו היום. ואיך אומרים? שיוט, הצמרות של העצים האלה. בלתי נתפס. עכשיו, עוד משהו שיש בנושא הזה זה את העצים האלה, כן? שהם חתוכים באיזושהי צורה למעלה, שאתם רואים פה, כן? קראו אותם, איך אומרים, מסביב, או לאבן, או אני לא יודע מה, איך אומרים, מכונות אדירות, אני לא יודע מה היה פה, מחקו פה הכל, אבל זה גדמים, זה, של עצים כנראה. לא יודע, איך אומרים, זה ככה נשמע, ככה נראה, איך אומרים, מה שעושה קוואק קוואק, מה שעושה זה ברווה, זה ברווה, אז אין פה מה, איך אומרים, זה בכלל, וואו וואו וואו, והגודל של העניין, הגדלים הבלתי ניתנים לתיאור, אין ספור תמונות, זה מדהים כאילו, זה יער של משהו או איזשהו שיחים יכול להיות, איך תדע? אלוהים גדול, כמו שאומרים, אין לנו את היכולת המנטלית בכלל להקל כמה מופלא וכמה קסום העולם שלנו, שהוא כולו נברא בשבילנו, כן? הוא כולו מדהים לחשוב איך הדברים עובדים, או איך הדברים עושים גליצ'ים במציאות, שזה כאילו, איך אומרים, עצים עתיקים בגדלים של עשרות קילומטרים בגובה. שאריות של עולם נשכח. איך אומרים? הנה עוד פעם, המכה, פה דופקים מכה לפעמים כדי לשבור את זה לחצי, זה המכה גם, רואים את המכה פה. ההשוואות, כמו שאמרתי. עוד פעם. זה בכלל מגניב. וזה הלאה, זה לא יאומן, כאילו. אני מכיר את התמונות האלה, אבל לראות אותם כל פעם מחדש אני מתרגש, לא פחות. האמת מול הפרצוף, וככה העולם שלנו, זה, אנחנו מכירים את הדוגמה הזאת, מה, יש פשוט את אותו הדבר, ביג טיים בהרים, בהימאליה, או אני לא יודע איפה, אני חושב שזה, לא יודע, זה מה שראינו מקודם, את הרינגס. אני חושב שאין יותר מילים בנושא הזה. רק לדמיין את גודלו של העולם הזה, שהוא התפאורה של העולם המיניאטורי שלנו, שמבחינתנו הוא גם ככה ענק. ונפלאות הבריאה והשתבח שמו לעד, כן, הבורא... אני כבר לא יודע מה להגיד, זה כאילו... וואו! אני, איך אומרים, נהנה מהחיים, אני לראות שדברים כאלה בכלל מתרחשים, ואני כלום, פשוט כלום. איי. וכמובן, לחשוב שאני בתור יצור חי, חשוב לא פחות, האם לעצים האלה היה בכלל, בטח שהיה להם נשמה, בטח שהיה להם, לא יודע, בטח שהיה להם חיים, הכל, זה לא איזושהי תפאורה שמחכה, משהו שסייע, בלתי מתפשר של הבריאה שלנו. תודה. בורא עולם שיכול גם לתת לנו להציץ, אם אתה קצת, איך אומרים, מחפש את המציאות ולראות אותה. אני מציע לכם ליהנות מהעולם שהוא, איך אומרים, כל היום משתנה. כל אחד ואחד מאיתנו כמוהו כגיץ במקום האדיר הזה. תודה רבה, בורא עולם. ביי ביי.